ערב טוב לכולם, ברוכות הנמצאות. תודה רבה למשפחת קוצ'ר שמארחת אותנו, ושהקדוש ברוך הוא ישפיע עליהם הרבה מהשמיים. שיהיה יהדות והורות לפרשת בו, ואנחנו לא ממש מדבר היום על הפרשה, אבל זה הפרשה של השבוע. וקראתי לשיעור הזה, זה הזמן לצמוח. אוקיי, אני אגיד בקצרה רק שפרשת בו זה הפרשה שבה יש את שלושת המכות האחרונות ועומדים לצאת ממצרים. זה בקצרה, זאת הפרשה. היה לנו שבע מכות הראשונות, שבע מכות בפרשה הקודמת, עכשיו שלוש המכות, ומשה רבנו מדבר עם עם ישראל ומכין אותם לקורבן פסח, לשחוט את הכבש, שזה העבודה הזרה של מצרים, למרוח את הדם על המזוזות ומכת בכורות ויוצאים ממצרים. זה המקום שבו אנחנו עומדים מבחינת הסיפור, אבל אנחנו מבחינת זמן של השנה נמצאות בראש חודש שבט, כאילו בבית בשבט, אתמול היה ראש חודש שבט, ולכן זה הזמן לצמוח, כי אומרים כי האדם עץ השדה, זה בספר דברים כתוב, ובחודש שבט אנחנו חוגגים את ט"ו בשבט, שזה אומנם חג לאילנות וראש השנה לאילנות, אבל לא רק, כי האדם עץ השדה. אז יש לנו גם עניין של לחשוב עליו, של איך אנחנו מחוברים לכל הסיפור הזה של ט"ו בשבט, של צמיחה ושל החג הזה. הרב אליהו כיתוב מדבר על זה שמשה רבנו דיבר את נאום הפרידה שלו מעם ישראל במשך 36 יום. הוא התחיל באלף בשבט וסיים בזין באדר, שהוא יום הולדתו וגם יום פטירתו של משה רבנו. וספר דברים מסתיים במילים אשריך ישראל. ויש ספר אחר שאנחנו מכירות אותו, כי אנחנו קוראות בו כל יום או כל שבוע, שמתחיל במילה אשרי. אשרי דוד המלך. אשרי האיש אשר לא הלך, אתמול דיברנו על זה, אשר לא הלך בעצת רשעים ובדרך חטאים לא עמד ובמושב לצים לא ישב. אז אנחנו אומרים אשרי, אשריך, איזה יופי לך שאתה עושה את מה שאתה צריך לעשות, ואתה לא מסתובב עם אנשים שמשפיעים עליך בצורה לא טובה, אתה לא מתיישב במקומות שיכולים לקחת אותך למקומות שאתה לא צריך ללכת אליהם, ואתה אפילו לא מסתובב בחברה הזאת. דוד המלך גם אומר לנו מה כן. הוא אומר, אשרי האיש שלא עושה את כל הדברים האלה, אבל מה כן? כי אם בתורת אדוני חפצו ובתורתו יהגה יומם ולילה, והיה כעץ שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן בעיתו ועליו לא ייבול, וכל אשר יעשה יצליח. הוא אומר, המקום החיובי של הבן אדם, איפה שהוא נמצא, זה להיות כמו עץ. איפה נמצא העץ? איפה העץ מסגשג בצורה הכי גדולה? כשהוא נמצא על אמת מים, שממנה הוא יכול לנוק מים ולהזין את עצמו מהשורשים, ואז הוא גם יכול ללבלב ולפרוח ולתת פרי, והפרי של הטוב והעלה לא נובל אף פעם, כי יש לו את כל מה שהוא צריך. הוא נמצא במקום הנכון, יש לו את ההזנה הנכונה, אז הוא גם נותן את הפירות כמו שצריך. אז אנחנו מבקשות פרנסה, שזה כמו המים, כן, שזורמים, שגם לנו יהיה כמו לעץ, שגם לנו יהיה. ואנחנו גם אומרים, כתוב בגמרא, בבבא קמא, כתוב, ואין מים אלא תורה. תורה נמשלה למים. ולמה למה דווקא למים? כי מים זה בדרך כלל הדבר שזורם ממקום גבוה למקום נמוך. כמו שהתורה ירדה אלינו, יורדת אלינו מהשמיים, יורדת ממקום גבוה למקום נמוך. ולכן אמרו החכמים האחרונים, אני ממשיכה את מה שאומר הרב, משול אחד בשבט כיום מתן תורה. כאילו זה יום מתן תורה, ראש השנה הזה. בשישי בסיוון ניתנה תורה לישראל, ואותו היום מסוגל לקבלת עול תורה ומצוות בכל שנה, ואף באחד בשבט נפתחים בלבבות ישראל מעיינות חדשים של תורה. יש כאן איזושהי צמיחה שמתחילה להתרחש מתחת לפני השטח, שאנחנו עוד לא ממש רואים אותה,
כי אנחנו יודעים שאנחנו חוגגים את ט"ו בשבט בזמן שכל העצים ערומים, הם עדיין לא פרחו, הם עדיין לא בלבלבו, ואף אחד לא נותן אפילו פרי חוץ מהשקדיה. חוץ מהשקדיה. מה עם השקדיה? חוץ מהשקדיה. אז ביום שמשה רבנו נתן לישראל את משנה התורה, שזה ספר דברים, וכל הימים שבין האחד בשבט לזין באדר, יש להם כוח לימים אלה, מכיוון שאלה הימים שבהם ניתן משנה התורה, ספר דברים ניתן בימים האלה. אז ל-36 הימים האלה, מאתמול עד לזין באדר, יש כוח של התחדשות שנמצא במעגל השנה. זה כוח של התחדשות, כוח שעולה מלמטה, איזשהו כוח שמזין אותנו. כמו שעולה, אנחנו תכף נגיע לזה, כתוב בפרשה שלנו שמשה רבנו אומר לעם ישראל, החודש הזה לכם, ראשי חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. זאת אומרת, אנחנו לומדים שלמרות מה שנדמה לנו, שתמיד שמה שלמדנו בבית ספר, תשרי חשבן כסלו תבט, זה לא הסדר של החודשים. אמנם תשרי זה היום שבו חל ראש השנה, אבל בעצם החודש הראשון לפי התורה זה חודש ניסן. זה החודש שבו יצאו בני ישראל למצרים, הוא חודש האביב. אוקיי? לא שומעים. אז הוא אומר להם, אז כתוב לנו במשנה, ארבעה ראשי שנים יש לנו. באחד בניסן, באחד באלול, שאנחנו יודעים שזה ראש השנה למעשרות, באחד בתשרי, שזה יום בריאת האדם, ראש השנה שלנו, ובאלף בשבט, שזה ראש השנה לאילנות. ורשי אומר על זה, הועיל ויצאו רוב גשמי השנה, ועלה השרף באילנות, ונמצא הפירות חונטים מעתה גמרה. מה בעצם אומר לנו רשי? הוא אומר לנו שצריך להבין את היסוד של הדברים של העולם. מה יש בבסיס של העולם הזה? הוא אומר, רוב הגשמים באופן טבעי במחזרויות של השנה, לא פה בארץ, זה הזמן שלהם להסתיים, הם נגמרים. רוב הגשמים כבר ירדו בשמי הברכה. עכשיו עולה השרף באילנות. בתוך הגזעים יש חומר שאם חורצים את הגזע הוא נוזל נראה כמו דבש, סמיך כזה, קוראים לזה שרף. השרף הזה זה כאילו במרכאות הדם של העץ, זה כוח החיות של העץ, אבל מאיפה הוא מגיע? אם בחורף נוגעים בגזע של העץ לא יוצא כלום. לא יוצא שום דבר. מתי זה מתחיל לעלות? עכשיו. בזמן הזה של השנה זה מתחיל לנוק מהשורשים ומתחיל לעלות בתוך העץ, ואז לקראת סוף חודש שבט הכל פורח. זאת אומרת שמתרחשים כרגע תהליכים מתחת לפני האדמה שאין לנו מושג שהם בכלל מתרחשים, אין לנו מושג שהם בכלל קורים. אם לא היינו יודעים, היה נראה לנו ששום דבר לא קורה. זה נראה כאילו הכל מת, אבל לא, זה רק נראה ככה, כי מתחת לפני השטח מתרחשים תהליכים, ובתוך כל אחת ואחת מאיתנו גם מתרחשים דברים, וזה הזמן שלהם עכשיו להתחיל לעלות מתוכנו ולצאת החוצה. לא סתם כשמגיע באמת האביב, לכולן יש צורך לעשות סדר ולהתחדש. זה מתבקש, רוצים לפתוח חלונות, רוצים להברר מגירות, להחליף מצעים. יש רצון להתחדש. למה? בגלל זה. כי החודש הזה, שהוא חודש האביב, חודש ניסן, ראשון לכם לחודשי השנה, זה החודש הראשון. מפה מתחילים. בקבלה הרב אשלג אומר שהשורש הזה, שורש בכלל, הוא יסוד להכל. עץ ללא שורש לא גדל. גם בן אדם ללא שורש מתקשה לגדול. אנחנו רואים את זה, יש תוכנית, אני לא יודע מי שרואה טלוויזיה, ב-TLC אני חושבת, תוכנית שנקראת Long Lost Family. כן. זה על ילדים שאימצו אותם כשהם היו תינוקות, או להפך, או הורים שמסרו לי אימוץ תינוק, ו-50 שנה אחרי, 40 שנה אחרי, 30 שנה אחרי,
אין להם שקט לאנשים האלה, הם מחפשים את הקשר, הם מחפשים את השורש. מישהי פעם אמרה, אני רוצה לראות למי אני דומה, אני לא דומה למשפחה הזאת, אני רוצה לראות למי אני דומה, למי אני שייכת. אז הצורך הפנימי הזה לדעת איפה השורשים שלנו ומאיפה אנחנו באים וממה אנחנו יונקים את, את המהות של מי שאנחנו הוא מאוד חשוב. ילדים נורא אוהבים, תספרי לי איך נולדתי. אין ילד שלא אוהב את הסיפור הזה, תספרי לי איך נולדתי. או לשבת עם סבא וסבתא למי שזכה ויש להם סבא וסבתא ולשמוע סיפורים מסבתא ומסבא איך פעם היה. זה כאילו מה יש לילדים להתעניין בזה, שיש להם את כל האינטרנט והכל, כל העולם פתוח לפניהם, ועדיין הם יעדיפו לשבת עם בן משפחה ולשמוע סיפורים מפעם. כי זה המקור שלהם, זה השורשים שלהם, וזה חשוב מאוד מאוד לכל בן אדם. אז הוא אומר במילים שלו, הנה מקודם צריך להבין מהו עניין של ראש השנה על דרך העבודה. מתוך העבודה של הבן אדם אפשר להבין מה זה המהות של ראש השנה. ידוע שראש השנה הוא זמן הדין שדנים את העולם, בין טוב וחס ושלום להפך. וראש נקרא בחינת שורש, שמשורש זה יוצא הענפים. זאת אומרת, ראש השנה זה השורש של השנה, שמתוך השורש הזה יוצאים הענפים. אנחנו יודעים שבראש השנה נגזר על בן אדם כל השנה. כל מה שיקרה איתו בשנה הקרובה נגזר על הבן אדם כבר בראש השנה. לכן אנחנו אומרים, כתיבה טובה, ואחר כך חתימה טובה, שיכתבו דברים טובים שיהיה לנו השנה, ושיכתמו על זה גם כן, שלא באמצע, שלא יתחרטו בין ראש השנה ליום כיפור וישנו לנו. שמה שיהיה כתוב יהיה כתוב טוב, ומה שיחתם שיחתם טוב. והוא אומר, ותמיד הענפים נמשכים לפי מהות השורש, כי משורש של תפוחי זהב לא יימשך ענפים של תפוחי עץ. לא יכול להיות ששורשים של עץ שנותן תפוזים יניב פירות שהם תפוחי עץ. כאילו פתאום גרנד סמית על עץ תפוז. זה לא יקרה, נכון? כי זה יונק מתוך השורש של עצמו. והשורש והראש שהאדם מסדר לעצמו בתחילתו, כך הולך וממשיך סדר החיים שלו. שהשורש הוא כל היסוד שעליו נבנה כל הבניין. מה זה השורש והראש שהאדם מסדר לעצמו בתחילתו? יש כל מיני תחילתו. יש תחילתו שזה ילדים קטנים, שאנחנו בעצם מסדרים להם, אבל בואו נדבר כל אחת על עצמה, כן? מה זה בתחילתו? לפעמים התחילתו זה בבוקר, על הבוקר, דיברנו על זה לפני רגע. על הבוקר מתעוררים, על איזה תחנה את מכוונת היום, את היום שלך? איזה תחנה את בוחרת היום? זה תחילת היום, מה את רוצה שיהיה לך היום? את רוצה שיהיה יום טוב ושתהיה מאושרת ושתחייכי ושתהיה פתוחה לקבל את כל מה שהיום הזה מביא? את צריכה להתכוונן על התחנה הזאת. אם את בתחנה אחרת זה לא, זה לא יקרה. אתם מבינות על מה אני מדברת? אז זה תחילתו אחד. יש התחלה לכל יום, יש התחלה לכל שבוע. איך כל שבוע מתחילים מחדש דיאטה? נכון? תמיד. ויש התחלה לכל חודש. נכון? כמו שיש לנו לראש שנה, אבל יש לנו גם התחלה לראש חודש, שעכשיו התחלנו אותו. אז אנחנו שואלים, אם רש"י אומר, זה השרף שעולה באילנות, שזה בעצם נותח את כל החוט, אז אנחנו גם אומרים, אבל מאיפה מגיע השרף הזה? בסדר, אנחנו מבינים שהוא עולה דרך השורשים, דרך העצה, שזה הוורידים שבתוך הגזע, ומשם לתוך הענפים. אבל מאיפה הוא מגיע, השרף הזה? זה יש מאין? כאילו, זה משהו שנוצר כזה מעצמו? זה מין קסם כזה? אז הוא ממשיך ומסביר לנו הרב אשלג ואומר, היינו, אם עבר רוב הלילות הארוכים של ימות החורף בתורה ועבודה, ועלה השרף באילנות, ויודע ומרגיש בעצמו עד כמה שאש שורפת בליבו על דרך, אני אסביר תכף, רשפי הרשפי אש על הבת יא. אז הוא מחליט להמשיך בדרך הזה, וזה פירוש ונמצא הפירות חונטים מעתה. היינו, מעתה והלאה הוא יזכה לפירות. מה הוא אומר? זה נראה כאילו יש מאין. זה נראה כאילו זה מגיע משום מקום. אבל זה לא מגיע משום מקום. זה מגיע מאיזשהו תהליך של עבודה שבן אדם עשה עם עצמו, כן? ואז יום אחד אומר, כוי, עשיתי את כל הדרך הזאת, למדתי משהו. עכשיו אני רוצה לעשות עם זה משהו, עם כל מה שלמדתי. אני רוצה לעשות עם זה משהו. ברגע שבן אדם בוחר לעשות משהו, זה פרי העבודה שלו. אז זה נראה כאילו
זה הרגע קרה, אבל קדם לרגע הזה יכול להיות שנים של תכנון, שנים של עבודה, שנים של עבודה עצמית, של עבודה של בן אדם על עצמו, של רצון, של למידה, של הבנה, כדי להגיע לרגע הזה שבו הוא אומר, אוקיי, אז עכשיו אני עושה את זה. אוקיי? כמו למשל אנשים ששנים הולכים נגיד ללימודים באוניברסיטה, ורק אחר כך אומרים, עכשיו אני יכול להקים חברה, עכשיו אני יודע איך זה להיות מנהל, עכשיו אני אקים חברה. אז זה לא קרה ביום שהוא הקים את החברה, הוא היה צריך את כל שנות הלימוד שקדמו לזה, כדי שהפרי הזה יוכל לצאת. ועל זה מדובר כשאנחנו מדברים על בני אדם, שאנחנו אומרים, השרף עולה בעיינות. זה לא שום דבר, זה לא מגיע משום מקום השרף הזה. גם כוח החיות הזה לא מגיע משום מקום. זה מגיע מעבודה של למידה, למשל כמו הלמידה הזאת, או כל דבר שאנחנו קוראים, או כל דבר שאנחנו נחשפים אליו, אנחנו סופגים אותו אלינו. ואז יום אחד מכל הדבר הזה נוצרת איזושהי עשייה, קורה משהו. והעשייה הזאת זה הפרי. אוקיי? זה ברור את ההשוואה. לכן הוא ממשיך, בט"ו בשבט נקרא ראש השנה, שכבר האדם עשה דין וחשבון לעצמו, אם כדאי להמשיך בעבודה או חס ושלום להפך. כי אז כבר יודע מאיזו בחינה הוא יכול להמשיך את החיים, אם מדברים מדברים של קבלה עצמית או מדברים שהם להשפיע נחת רוח ליוצרו. הנה יודע שכל עבודתו הוא רק להשיג את הרצון להשפיע. כי הרצון לקבל את התענוגים הוכן לנו השם יתברך מצד הבריאה, כי רצונו להיטיב לנבראיו וברא את הרצון לקבל. מה הוא אומר? אנחנו לא צריכים להיבהל מזה שבן אדם רוצה לקבל לעצמו. אותו דבר אם אנחנו נשווה את זה לעץ. העץ, אם הוא ייבהל מזה שהוא רוצה לינוק מהאדמה את חומרי התזונה שלו, או לינוק מהמת מים שעוברת לידו מים, אם הוא ירגיש לא נוח לקחת, הוא ימות. הוא חייב שזה יהיה בסדר לקחת. בא הרבה שלך ומסביר לנו, הרצון הזה לקבל מעט לעצמנו, הרצון הזה לספוג, הרצון הזה לקבל, הוא רצון שהקדוש ברוך הוא טבע בנו מהתביעה, מהבריאה, כדי שנרצה. כי אם לא נרצה, לא ניגש לקחת, אוקיי? אז הרצון הזה טבוע בנו. איך אנחנו מנתבים את הרצון הזה, ומה אנחנו עושים איתו, ומה אנחנו בוחרים לרצות, או מה אנחנו בוחרים לקחת, זה כבר עניין אחר. אבל לא להיבהל מהרצון. זה טבוע בנו. אם לא יהיה לנו רעב למשהו, אם לא יהיה לנו חוסר, לא נרצה למלא אותו. לא יהיה לנו את הצורך למלא אותו. אז זה קיים שם וזה בסדר, ורק ככה גדלים. אז מהעבודה שהבן אדם עשה בחודשים האלה, מראש השנה שלנו, עד עכשיו, כל מה שזרענו, כל מה שטיפחנו, כל מה שהשקענו, כל מה שדישנו, עכשיו מתחיל ללבלב. עכשיו זה מתחיל לעלות בתוכנו, לצאת מהכוח אל הפועל, לצאת ממקום של מחשבה, תיאוריה, רצון, שזה הכל נמצא בדרגת עוד לא עושה, עוד לא בהדרגת העשייה, למקום של עשייה, להביא את זה למקום של, לעשות מזה משהו. כמו העבודה שעובדים על הצמח עד שהוא יצמח, אותו דבר גם עם הבן אדם. וזאת בעצם הרבה פעמים עבודה של אמונה. גם מי שאוהבת לגנן, או לא דווקא עם ילדים, עם צמחים על אמת, יודעת שיש כאן המעוניין של אמונה, אני שותלת זרע ואני מאמינה שיגדל מזה משהו, או אפילו אני קונה במשתלה עציץ קטן ושותלת אותו בגינה, אני מאמינה שמזה יגדל צמח גדול כמו בתמונה, שיראו לי שם במשתלה, אמרו כך, זה ככה ייראה, אז אני מאמינה שזה ככה ייראה, נכון? ראיתי, יראו לי. אז אני אשקה ואני אזבל ואני אדאג שלא יהיו לו מזיקים ואני אטפח אותו כדי שהוא יגדל ויראה כמו בתמונה. אז כל הדברים האלה, דברים שדורשים השקעה, הדברים שאנחנו מגדלים באדמה, הילדים שלנו, וגם כל אחת ואחת עם עצמה מגדלת את עצמה ומשקיעה בעצמה, משקיעה את עצמה, מזינה את עצמה, כדי שאפשר יהיה לצמוח, כדי שאפשר יהיה לגדול, וזה הזמן לעשות את זה. זה הזמן שלנו, בגלל זה אמרתי שזה הזמן של הצמיחה. אז אנחנו צריכים מזון, אוכל, ואנחנו צריכים מזון לנשמה. חייבים להזין את הנשמה, כי בלי הזנה הזאת של הנשמה אין את האנרגיה האמיתית של בתוך הבן אדם שבאמת יכולה להזיז אותו ולהניע אותו לעשות דברים
של ממש מבחינה פיזית. זאת אומרת, הנפש בריאה היא בגוף בריא, כן? אבל צריכים קודם נפש בריאה כדי שהגוף יהיה בריא. צריכים קודם כל להזין את הנפש, לפני שדואגים לגוף. הגוף אפשר לטפח אותו מהיום ועד מחר, זה האריזה. הוא יכול להיראות נפלא, אבל אם לא דואגים לבריאות של הנשמה, של הנפש שנמצאת בתוכו, אז מה עשינו בזה? שפותחים זה, אין לזה ריח טוב. אנחנו רוצים שזה יריח טוב מבפנים. אז צריכים לדאוג להזנת הנשמה, לדאוג להזין את עצמנו. ובאמת, אני, זה שאתם מזכות אותי לעשות כל שיעור שבוע, וזה שאתם מגיעות כל שבוע לשמוע שיעור, זה אנחנו מזינות את הנשמה שלנו בזה. וזה, זה דשן שאין, אין, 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 אין עוד דבר כזה. אין הכוח, ומי שמגיעה יודעת כמה כוח זה נותן לכל השבוע. כי כשלא מגיעים, פתאום מרגישים כמה זה חסר, שלא הגענו. זה חסר, כי זה נותן המון כוח. אז יש סיפור שכבר סיפרתי אותו פעם, ויכול להיות שאתם מכירים אותו, אני אחזור עליו. קוראים לזה משל הבמבוק. יושבים שני סינים ומסתכלים על הבמבוק, ואחד שואל את השני, תגיד, אתה יודע כמה זמן לקח לבמבוק הזה לגדול? אתה יודע, בשנה הראשונה השקענו לא קרה כלום, בשנה השלישית, שנייה השקענו לא קרה כלום, בשנה השלישית השקענו לא קרה כלום, ברביעית לא קרה כלום, בחמישית לא קרה כלום. ואז בשישית פתאום, תוך שישה שבועות, צמח בניין. בגובה של בניין הוא צומח, בצ'יק, תוך שישה שבועות. אז כמה זמן לקח לו לגדול? אז הוא אומר לו, שישה שבועות. אמר לו, לא נכון. זה לא נכון. לקח לו באמת שש שנים. או חמש שנים, לא זוכר בדיוק. כן? אם לא היו ממשיכים להשקוט אותו ולהאמין שמהדבר הזה יום אחד יצמח במבוק, הוא לא היה צומח. זאת אומרת שהמפתח לצמיחה הוא להאמין שזה אפשרי. וכשאנחנו מדברים על צמיחה, אנחנו תמיד מדברות על שינוי. כי אם ממשיכים באותו מקום, זה צמיחה, אבל זה לא... הצמיחה האמיתית, לפעמים זה צמיחה לרוחב, אבל הצמיחה האמיתית, אם אנחנו רוצים לגובה, זה שינוי. זה צריכים לשנות דברים. אם ממשיכים עם אותו דבר, זה לא באמת הולכים לשום דבר. אני חושבת שזה אלברט איינשטיין אמר פעם, שההגדרה של הטירוף זה לעשות את אותו דבר ולצפות לתוצאה אחרת, שונה. זה איינשטיין, נכון? אמר את זה, כן. אז יכול להיות שלא מיד רואים את הפירות של ההשקעה, ויכול להיות שבאמת ההשקעה צריכה להיות מאוד ארוכה, אבל צריכים להאמין שהדבר אפשרי ולא לוותר רק בגלל שלא רואים את התוצאות בקצב שחשבנו שהתוצאות צריכות להיות. זה לא בהכרח תוכנית כבקשתך. זאת אומרת, העבודה כאן היא ההתעקשות להמשיך בתהליך גם אם לא רואים מיד את התוצאות, גם אם אין מיד פירות, גם אם זה במבוק שלוקח לו שש שנים להציץ. רק להגיד, אוקיי, בסדר, אני מוכן. דרך אגב, נכנסתי לאינטרנט וחיפשתי, גם בריד וגם באנגלית, אם זה נכון שבאמת לוקח לבמבו ככה לגדול, לא מצאתי תשובה מוסמכת. יש כאלה שאומרים שכן, יש כאלה שאומרים איזה סיפור, האמת, מה אכפת לנו? סיפור יפה. לומדים ממנו. אולי זה לא באמת נכון בוטנית, אבל זה... באמת? אני לא יודעת. לא יודעת אם זה נכון. ואז אפשר להיפטר ממנו. כן, זה גם נכון. כי אולי זאת ההכחה שבאמת זה לוקח לו הרבה זמן, מכיוון שבזמן הוא מתפשט למטה. הוא מתפשט למטה ואז הוא גודל בצורה כזאת שקשה מאוד להיפטר ממנו. אז יכול להיות שיש בזה משהו. אולי זה לא שש שנים, אולי זה שנתיים וחצי, לא יודעת. אז אני לא יודעת לגבי האמינות של הסיפור הזה, אבל הוא יפה. אז מבחינתנו זה אומר שכל אחת צריכה לתת לעצמה זמן לחשוב על הדברים, לעכל את המידע שיש לה, להתבונן מכל זווית, לחשוב אם זה מתאים, לא מתאים, לתת לזה זמן אם צריך לתפוח כמו בצק לפעמים, לתת לזה זמן לפעמים לשבת כמו רוטב שצמים ורוצים שהבשר יישב כדי שהוא יספוג את כל הטעמים, מרינייד בדיוק. אז צריך להגיע למצב של איזושהי בשלות עם עצמנו, כדי להגיד, אוקיי, למדתי את כל זה, עכשיו אני רוצה לעשות משהו עם כל החומר הזה שלמדתי, כן? הסתכלתי מלא סרטונים ביוטיוב איך סורגים ממסרגה אחת, עכשיו אני רוצה לסרוג. עכשיו אני רוצה לסרוג, אני לא רואה, אני בלי משקפיים, אז לא...
כן? לא, אז אני אומרת את זה כי האנקדוטה כאן לכאלה שנורא רוצות ללמוד. אז עוד פעם, יש את הרצון, אבל יש רצון, אבל הרצון הזה צריך להתרגם למשהו שקשור לעשייה. כי אחרת הוא לא יצא מהכוח, מהמחשבה, אלא פועל, בחיים זה לא יצא. צריך לעשות פה משהו. תחשבו על זה גם, כמה אמונה צריך בכל התהליך הזה, כי אם אנחנו לוקחים זרע ושוקלים אותו באדמה, האמת היא שמה שקורה לו, אם מסתכלים על התהליך, הוא נרכב. הזרע נרכב. אז אם באותו רגע היינו מסתכלים על הזרע, היינו אומרים, חרם, לא יוצא מזה כלום. זה רכוב, לא יגדל מזה שום דבר. אבל דווקא מהריקבון הזה יוצא נבט. מפה זה נובט, מהריקבון. זאת אומרת, כל זמן שהזרע סגור, הוא לא יכול לגדול בכלל. הוא צריך להירכב כדי שהוא יתרכך, כדי שמה שיש בפנים, שזה התוכן האמיתי, יוכל לצאת החוצה. חייב להירכב קודם. זאת אומרת, מה זה הריקבון הזה מבחינתנו? לפעמים הריקבון הזה זה להשליך כל מיני אמיתות וידיעות ועובדות שחשבנו שאנחנו יודעות והיינו משוכנעות שאנחנו יודעות, כי אולי זה לא, כי אולי יש משהו אחר. אז אולי את זה אפשר רגע להזיז הצידה ולחשוב על דברים אחרים. תחשבו למשל על דורות קודמים שהיו משוכנעים, חוץ מהיהודים, כי כזה כתוב אצלנו בתורה שבעל פה, שהעולם שטוח. הם בוודאות יודעים שהעולם שטוח. ופתאום באים ואומרים להם, לא, הוא עגול. כדי להאמין בדבר החדש הזה, הם חייבים לזנוח את המחשבה הקודמת. אי אפשר גם להאמין שהעולם שטוח וגם להאמין שהוא עגול. אי אפשר. או פה, או פה, צריכים לבחור. אז צריכים לזנוח את הדבר, להיפטר ממנו, מהקליפה של הגרעין הזה, כי הוא צריך להירכב לפני שהוא יוכל לנבוט משהו חדש. הגרעין, אם הוא נשאר סגור, נבג, אם אני לא טעה, קוראים לזה, אם אני זוכרת משיעור הביולוגיה, אם הוא נשאר סגור ולא נרכב, לא יגדל בחיים ממנו כלום. שום דבר. אז צריך להיות איזשהו תהליך לפני שזה, לפני שנוכל ללבלב. ותחשבו גם על המילה הזאת ללבלב, איזה מילה מדהימה היא בעברית, כי זה פעמיים לב. זה לב ולב, זה ללבלב, צריך כאן לבלוב, זה מלב ולב, אז בשני לבבות. וגם אומרים, ואהבת את השם אלוקיך, בכל לבבך ובכל מאודיך. כן, למה? אם זה היה לב אחד, הם אומרים, בכל לבך ובכל מאודיך. מה זה לבבך? כי יש לנו יותר מאחד, תתפלו, יש לנו יותר מאחד. פיזית לא רואים אותו, אבל יש יותר מאחד. יש לנו בברכות השחר, בתפילת שמה, בדיוק 248 מילים, בדיוק, כנגד כל אחד מהאיברים בגוף שלנו. ואומרים שבן אדם שאומר את זה בבוקר ואומר את זה בערב, מוגן. כל האיברים הרוחניים מוגנים. ואנחנו גם יודעים, אנחנו יודעים שכשקורה משהו בגוף חס וחלילה, זה כבר הרבה זמן היה חור בגוף הרוחני, לפני שזה בא לידי ביטוי בגוף. זה לא מיד בא לידי ביטוי בגוף. זה כבר מזמן שם הדגר, אבל לא באופן הפיזי, זה עוד לא התגשם באופן פיזי. זה היה בגוף הרוחני. אוקיי? טוב, לא נכנס לזה עכשיו, זה יותר מדי. אז שאנחנו מדברים על חומרי הזנה, שאנחנו חושבים על החומרי הזנה שאנחנו נותנות לעצמנו, אני לא יכולה שלא להזכיר גם את חומרי ההזנה שאנחנו נותנים לילדים שלנו. ואני לא מדברת כרגע על אוכל. אני מדברת על חומרי הזנה רוחניים וגם חומרי הזנה נפשיים. יש לנו היום בייביסיטר מאוד זול שקוראים לו טלוויזיה ומחשב, אבל זה לא חומרי הזנה טובים לילדים שלנו. הילדים שלנו צריכים קשר עם בני אדם, לא עם מסך. אז נכון שכמובן אי אפשר לנתק את הילדים מהעולם שבו הם חיים, גם אנחנו חיים בעולם הזה, ולפני איזה חודש לא היה לנו אינטרנט שבוע, לא הייתי מה לעשות עם עצמי, גם אני. אי אפשר להכין שיעור, לא היה שיעור, נכון. לא יכולתי להכין שיעור. כל הספרייה זה באינטרנט, כמעט כל הספרייה, זה באינטרנט. היה איזה שבוע, כן, לא היה לי אינטרנט.
אז גם אנחנו כבר רגילות לזה, אבל עדיין שאנחנו חושבים על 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 שתיל, שזו צריכה להיות דאגה יומיומית, כל יום לבוא לבדוק אם יש מספיק מים, אם זה יבש או רטוב, אם זה רטוב מדי, צריכים לשים אותו בשמש, או לנקז אותו יותר טוב, או אם זה יבש, צריכים להוסיף לו מים, אם הוא צריך דשן או לא צריך. אנחנו כל הזמן במעקב על העציץ הזה, כי נורא אכפת לו, אכפת לנו ממנו. אנחנו רוצים שהוא יגדל להיות כמו בתמונה, במשתלה. אבל מה עם הילדים? מה איתם? גם אצלהם אתם בודקים כל יום אם יש יותר מדי מים, פחות מדי מים, יבש, צריכים להוסיף, צריכים הזנה, צריכים להעביר לשמש. מה, בודקים? יש בדיקה יומיומית. על זה תדאגו. תדאגו לבדיקה יומיומית. אומרים, מדברים הרבה על, על איכות ולא על כמות. בוא נשאר עם זה. יש לי השגות גם לזה, אבל בוא נשאר עם זה, עם העניין שלפחות יהיה איכות אם אין כמות. לפחות יהיה איכות. תבדקו. כמו בעציץ, תבדקו. מה שלומך? איך אתה מרגיש? אוף, לא הרי אני עסוק, גם אני. אני רוצה לדעת מה שלומך. תהיו, תהיו נודניקיות. תתיישבו להם בחדר, תספר לי מה אתה עושה. מה זה המשחק? תספר לי למשחק הזה. זה, זה נלחם בזה, וזה הזה נלחם בזה, ואלה מפוצצים את זה, ואני מגן על המגדל הזה. ופתאום הילד שלך, שלא מדבר איתך מילה, שלום, שלום, פתאום נועם. למה? כי הוא מדבר על משהו שמעניין אותו. זה בכלל לא משנה אם זה מעניין אותך או לא מעניין אותך. כרגע את יוצרת קשר, את בדקת את, את רמת הלחות של האדמה. יצרת קשר עם הילד, זה הכל. הוא מבחינתו סבבה לו, כי הוא קיבל צומי. וזה כל מה שצריך. זה כל מה שצריך בשביל שהילד יהיה לו נשמה, שבנפש שלו יהיה בריא. שיש לו אמא. ילדים אומרים צריכים שלושה דברים. הם צריכים לדעת שאבא אוהב אותם, הם צריכים לדעת שאמא אוהבת אותם, והם צריכים לדעת שאבא אוהב את אמא. ואמא אוהבת את אבא, כאילו זה ביחד. זה המקום הכי בטוח לילד בעולם. אין מקום יותר בטוח מזה. ולבוא לבדוק תעציץ, תלכו לבדוק תעציצים שלכם כל יום. זה מה שצריך לעשות. אז הקדוש ברוך הוא בעצם, אם אנחנו מבינים את זה, נתן לנו, לעם ישראל, לקבוע את ראשי החודשים. כי מה כתוב? החודש הזה לכם ראש חודשים. ראשון הוא לכם לחודשי השנה. ואנחנו יודעים את זה, היום כבר אין סנהדרין, אבל הכל כבר מחושב מראש, שבזמנו, כשנכנסו לארץ ישראל, וחיו בארץ ישראל, היה עניין שצריכים עדים שרואים את מולד הירח, ובאים להודיע שראו, ואז יודעים לפי זה לחשב מתי מתחיל החודש. ולפי זה גם יודעים מתי החגים, כי החגים חגים במעגל, אבל הם חגים לפי החודש. זאת אומרת, יום כיפור י' בתשרי, אנחנו נדע מתי י' בתשרי, רק מתי שנדע מתי א' בתשרי, ומתי נדע מתי א' בתשרי, כשיגידו לנו. מי יגידו? הילדים שבאים לסנהדרין ואומרים, ואז מודיעים שראש חודש, ואז יודעים מתי יצא יום כיפור. זה תלוי בנו, אתם קולטים איזה אחריות יש לנו? איזה מתנה? לגבי ימי השבוע זה לא עובד ככה. זאת אומרת, שבת זה שבת בכל מקום שתהיו בעולם, באותו יום שזה שבת, היום השביעי של השבוע, זה שבת. אבל התאריך, לוח השנה העברי לא. לוח השנה, יש לנו את, את החישובים של הסנהדרין שכבר חישבנו אותם קדימה, כי זה מין ממוחשב כזה, ולפי זה אנחנו יודעים מתי ייפול ראש חודש. ולפי זה אנחנו יודעים גם מתי לחגוג. אוקיי? ובזה הוא גם מספר לנו עוד דבר, הוא אומר לנו. החודש הזה לכם, 12 פעמים בשנה, אנחנו מקבלים תזכורת להתחדש. כי חודש זה במילה חדש. כל 12 פעמים, אם לא הספיק לנו כל בוקר התחנה וכל יום ראשון דיאטה, אז פעם בחודש יש לנו תזכורת, תתחדשו. תתחדשי, תתחדשי במשהו, תתחדשי לעצמך, תתחדשי עם עצמך, וזה בסדר גם לקנות לעצמך משהו. אם זה מה שמשמח אותך, לכי תקנה לעצמך משהו, ותתחדשי, תתחדשי. הרבנית אמרה. כן, אני לא רבנית, אבל לכי תקנה לך, תקנה לך משהו לאיפור, תקנה לך בושם חדש, תקנה לך קרם, תקנה, לא את מה, מה שבא לך, לכי תקנה, זה לא חייב להיות מה, תקני, אצלי זה ספרים, לכי תקני ספר, זוג נעליים, לא חייבים להוציא הון תועפות, משהו קטן שמשמח אותך ותתחדשי. תתחדשי, תתחדשי לעצמך.
ותזכירי לעצמך שהחידוש הזה, המטרה שלו זה ללמד אותנו ששינוי הוא אפשרי. כי כתוב, עם ישראל מונים ללבנה, אומות העולם מונים לחמה. מונים כאילו סופרים. כל הלבנה, אם אנחנו מסתכלים עליה, החמה היא קבועה. כל יום השמש נראית בדיוק אותו דבר. גדולה, עגולה, צהובה, ואם אנחנו בארץ, חמה אש, כל יום אותו דבר. כל יום. פה אנחנו מתחננים שהיא תצא קצת, אבל אם רואים אותה, היא נראית כל יום אותו דבר. אבל הלבנה לא. ובני ישראל הולכים לפי הלבנה. והלבנה, מה היא עושה? היא מתמעטת ומתמלאת. נכון? יש ימים בחודש שחשוך לגמרי, שזה דרך אגב ראש חודש, שלא רואים בכלל את הלבנה, היא חשוכה, ואז היא מתחילה להתמלא, ובאמצע החודש, ב-15 לחודש, הלבנה היא במילואה, היא מלאה לגמרי והיא עגולה, ואז היא מתחילה להתמעט, עד שמגיע עוד פעם ראש חודש שלא רואים שום דבר. אז בעצם עם ישראל שאומרים שהם משולים ללבנה, זה מכיוון שלעם ישראל יש יכולת להתחדשות שיש ללבנה. הוא יכול להתמעט, והוא יכול גם להתמלא, אבל הוא תמיד שם, הוא אף פעם לא ייעלם, גם אם נדמה שלא רואים אותו. זה עם ישראל. אבל גם כל אחד ואחת מעם ישראל יש להם את היכולת הזאת, של השינוי הזה, של המחזוריות הזאת, שזה בסדר העליות והירידות האלה. אבל בסך הכל מסתכלים על הגרף ההתקדמות. לא על מה קורה בכל יום, אלא תהליך ההתקדמות. ותהליך ההתקדמות צריך להיות צמיחה, כי אנחנו לא משקיעים במניות שיורדות. אוקיי? ואת מניה, אז את צריכה לדאוג לעצמך, להיות במגמה של עלייה. דרך אגב, למדתי פעם פטנט, אני לא זוכרת ממי זה, איך יודעים שמסתכלים על הירח, אם הוא מתמעט או מתמלא. אז אם יש את החרמש, אז שמים בשפיץ של החלק העליון של החרמש קו מעונך. אם הקו הזה והחרמש יוצרים את האות ג' זה גורע, הירח מתמעט. אם השפיץ והחרמש יוצא זין, זה זורח, אז הירח מתמלא. זאת אומרת, אז כשמסתכלים על הירח, אנחנו יכולים לדעת מה תאריך, כמעט מה תאריך. כי כשהירח בזין, כאילו שזין בכתב, לא בדפוס, זין בכתב שהוא מלא, כאילו כל הזין מלאה, זאת אומרת שזה חצי ירח, אז אנחנו יודעים שזה חצי מ-15, כי הוא ב-15 מלא. אז זה בערך שביעי שמיני של החודש, שישי שביעי שמיני של החודש. אוקיי? וכך הלאה. ברגע שזה מתחיל להיות זין עם בטן בהיריון כבר, אז אנחנו יודעים שאוטוטו אנחנו מגיעים לאמצע החודש, ואז הפוך עם הגימל, אנחנו יכולים לדעת פחות או יותר מה התאריך, רק מלהסתכל על הירח. תזכרו, צ'ופצ'יק על החרמש, זין זה זורח, גימל זה גורע. זהו, ואנחנו יודעים איפה אנחנו פחות או יותר מבחינת התאריך העברי. למה היו צריכים ללכת להודיע לסנהדרין? כדי שיש עדות שלפחות שני אנשים, אם אני לא טועה, או שני מקומות, שרואים את אותו דבר. תמיד צריכים שני עדים. הסנהדרין היו בית הדין העליון, הפוסקים ה... אני כבר סיפרתי את זה פעם, אני אספר לכם את זה עוד פעם. אני בבית נוהגת בשבת מברכים, שזה השבת שהיא לפני ראש חודש, שבבית כנסת מברכים את ראש החודש, אז שאנחנו עורכים את השולחן לקידוש, אני נוהגת לשים בצלחות כמה צימוקים או סוכריות עם פר וכאלה, והילדים יודעים שהם עוברים ליד השולחן, ראש חודש מגיע, הם כבר יודעים. זאת אומרת, יש דרך להעביר את המסר הזה גם בלי לטחון להם אותו באוזן. אלא על ידי, כמו בראש השנה, כמו בפסח, עם סימנים, שמשאירים סימנים על השולחן. גם בראש השנה יש לנו סימנים. לא, לא, לא עושים שום, הברכה היא בבית כנסת.
זה רק כדי שידעו, הרבה מהילדים שלנו הולכים לפאבליק סקול, אין להם קשר ללוח השנה העברי, הם לא יודעים איפה אנחנו נמצאים, לא כולם מגיעים לבית כנסת, אז זו דרך להעביר איזשהו מסר, עוד הפעם, להשאיר את הקשר לשורשים, כל הזמן להשאיר את הקשר לשורשים, לזכור מאיפה אנחנו מגיעים. אוקיי, אז החודש הזה לכם, בואו נתרכז עוד קצת, עוד טיפה נתרכז ואנחנו נסיים. זה שיעור למתקדמות היום. לא, זה דווקא לא ארוך, אבל לא. החודש הזה לכם, אני מזכירה לכם את הפסוק, ראשי חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. אז אני מסכמת מה שאמרנו, שכמו העץ, גם את יכולה להתחדש, ואנחנו חייבות להאמין ביכולת הזאת של השינוי, וביכולת לצמוח, כי אחרת נשארים תקועים באותו מקום כל החיים. המקום הזה הוא מקום מסוכן, שבן אדם מתפשר עם עצמו, על אוקיי, זה מי שאני, ואני כבר מבוגרת מדי בשביל להשתנות, או אין לי כוח כבר לעשות שינויים יותר בחיים. זה לא נכון. ברור שזה לא נכון. אני אמרתי, התחלתי עם זה שזה מקום בעייתי. אבל אתם דיברתם, אז לא שמעתם. אז המקום הזה הוא מקום בעייתי, מכיוון ש... הקושי של הבן אדם בחיים עדיין נמצא. הקושי, יש איזשהו קושי. אבל כשלא מוכנים ולא פתוחים לרעיון הזה של שינוי ולמעמד שצריך להשקיע בשינוי, אז מגיעים למצב שכל הזמן מפנים אצבע מאשימה לאנשים אחרים שבגללם החיים שלי לא בסדר. זאת אומרת, במקום להסתכל על עצמי, איפה אני יכולה לעזור לשנות את העמדה שלי, כדי שלי לא יהיה לו נוח בחיים האלה, אבל זו עבודה של שינוי שאני צריכה לעבוד על עצמי, אז, ואנחנו מכירים את זה, המון, המון אנשים תקועים במקום הזה, שמבינים את זה, אם הוא רק ישנה את זה ואת זה, אז יהיה לי טוב. אם היא רק תשנה את זה ואת זה, אז יהיה לי טוב. זאת אומרת, האושר שלי תלוי באנשים אחרים. ותחשבו על המילה אושר, או על השורש של המילה אושר, או על המילה מאושר, בעברית המילה מאושר זה happy וזה גם approved. אז אם אנחנו מחכים לאישור approved, אז אם אנחנו מחכים לאישור של אנשים אחרים בשביל שאיך שאנחנו נרגיש, זה בעיה, זה גורם לאומללות. זאת אומרת, למה לתת את הכוח הזה למישהו אחר להחליט עליי אם אני טוב לי או לא טוב לי? זה חייבת להיות החלטה כל אחת של עצמה, שמתחילה עם הכיוונון של התחנה בבוקר של הרדיו. כשאנחנו מסתכלים על זוגיות, אז אנחנו אומרים, אוקיי, יש לנו כאן שני אנשים, ולכל אחד יש 50% אחריות בתוך הקשר. אבל לכל אחד יש 100% אחריות על ה-50 שלו. אוקיי? וצריך לזכור את זה, שלכל אחד יש 100% אחריות על ה-50% שלו בתוך הקשר. אז אי אפשר לבוא ולהגיד, אני אחראית פה רק 10, אתה 90. לא, זה לא עובד. שנינו ביחד זה 50-50, אבל אני חייבת להיות אחראית על ה-50 שלי ב-100%, והוא חייב להיות אחראי על ה-50 שלו ב-100%, ורק אז יהיה לנו נעים ביחד, כי אחרת זה לא ילך, זה לא יעבוד. אז הסתכלנו על העניין של אמרנו עץ השדה, והסתכלנו שיש ארבעה שלבים בגדול של הצמיחה של העץ. יש זריעה, נכון, שזורעים, יש נביטה, יש צמיחה, ויש אחר כך הבשלה. נכון? זה בערך ארבעה שלבים. גם אם אנחנו מסתכלים על הבן אדם. אם אני אוכל לקבל קצת מים, אז... מים? הנה, מביאה לטלי, הנה. תודה רבה. אז ארבעה שלבים של הצמח, של העץ. זריעה, נביטה, צמיחה והבשלה.
וניסיתי להקביל את זה לתהליכים שלנו, של בני אדם. הזריעה, לדעתי, זה הרצון של הבן אדם. בלי רצון אי אפשר להגיע לשום מקום. אבל אדם, אם הוא לא רוצה לעשות משהו, הוא לא יזוז לשום מקום. הוא יכול להגיד שהוא רוצה, אבל אם הוא לא באמת רוצה, אם אין שם באמת רצון, לא תהיה תזוזה. איך אנחנו יודעים אם יש או אין רצון, מלבד לתזוזה הזאת? בדרך כלל זה במבחן התוצאה. אוקיי? אם זה מה שיצא, אז כנראה שזה מה שרציתי. כי לשם הגעתי. אז צריך לשים לב טוב טוב מה רוצים. לאן מתכוונן הרצון שלנו? לאן הוא הולך? תחשבו שגם האדם, כמו העץ, בשיר של שלום חנוך, שואף למעלה, נכון? כנגד כוח המשיכה. גם העץ וגם בני האדם הם כנגד כוח המשיכה. העץ עולה מן האדמה למעלה, ובן אדם צריך ללכת נגד המשיכה הטבעית של הגוף שלו. שהמשיכה הטבעית של הגוף שלו זה לדברים ארציים וגשמיים שיש לנו פה. אבל אם הבן אדם הולך אחרי, עם כוח המשיכה, הוא בסופו של דבר, הוא לא יכול לצמוח, הוא חייב להתנגד לכוח המשיכה כדי לגדול. חייב. וזה כדי שאוכל עם הנשמה, עם הרוח, עם הנפש לעלות למעלה ולצמוח. אז יש כאן עניין של רצון, צריך להיות רצון לעשות את התהליך הזה, צריך להיות רצון לעשות שינוי, צריך להיות רצון לעבור את התהליך הזה שהוא תהליך לא פשוט. זה רצון של ברזל צריך להיות, לרצות לעשות משהו. ורצון, אם מסתכלים על האותיות בהיפוך, זה צינור. זאת אומרת, כשהרצון נמצא שם, הוא הופך להיות צינור, שדרכו מגיע שפע מלמעלה. פעם עשו את זה, אני לא זוכרת איך קראו לטרנד הזה החדש, The Secret, הם קראו לזה The Secret, לעשות wishing board, או... vision board. למה? כי זה מכוון את הרצון של הבן אדם להתמקד במה שהוא באמת רוצה, וכשבן אדם ממוקד באמת במה שהוא רוצה ובאמת רוצה, זה הופך להיות צינור, ואז זה מצליח. והם חושבים שזה בגלל הספר שלהם. לא, זה לא, זה בגלל שזה החוקים של הטבע, זה החוקים של העולם הזה שאנחנו נמצאים בו. אם אתה מספיק רוצה, יהיה צינור ויעזור לך. בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. אם הוא רוצה ללכת לעשות מצוות, יעזרו לו שם. אם הוא רוצה להיות את הפושע הכי טוב בעולם, גם זה יעזרו לו. אין כאן הבחנה. דיברנו על זה פעם, על הגשם שיורד בשדה. הגשם לא עושה הבחנה. פה אני ארד, אני אוציא פרח, פה יהיה קוץ. לא. הגשם יורד אותו דבר על הכל. מה יצמח? תלוי מה היה באדמה שם. איפה שהזרעים של... צנוברים, יגדל עץ אורן, ואיפה שהיה חוכים, יגדלו קוצים. אבל הגשם שיורד מלמעלה הוא אותו גשם, אוקיי? אותו שפע יורד מלמעלה. אז הרצון מפתח את, הרצון הוא הצינור לקבלת שפע, שזה בעצם עזרה אנרגטית לעזור לנו לעשות את מה שאנחנו רוצים לעשות. זה הסטארטר, כאילו, הרצון הזה. אז זה היה הזריעה. שלב הבא הוא הנביטה. נביטה, אני שוויתי אותה להודעה. הודעה באלף. הודעה בקיומו של כוח שהוא יותר גדול מאיתנו. בלי ההודעה בעניין הזה, זה אני ונפסי ובס, וזה לא עובד ככה, כן? זה כמו פרעו, לא עלינו, כן? שבא ואמר, לי יאורי ואני עשיתיני. מה הוא אמר לכולם? אני אל. אני לא סתם אל, אני עשיתי את הנילוס ואת עצמי גם. ועד כדי כך הוא רצה שיחשבו שהוא אל, שהוא היה מתאפק לא לעשות את הצרכים שלו בארמון, כי הוא לא בן אנוש, אין לו צרכים. הוא היה בבוקר, בשכם הבוקר, בנץ, מתגנב לנילוס, עושה שם את הצרכים שלו בהכווה של כל היום וחוזר לארמון. ולכן הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו ולאהרון, לכו בבוקר לנילוס, למה פרעה שמה? כאילו, אנחנו יודעים מה אתה עושה פה, אנחנו יודעים מי אתה. אתה אומר כאילו, מי זה השם? הנה זה השם, הוא יודע מה אתה עושה בבוקר. אנחנו יודעים שאתה כלום, שאתה גובה 60 סנטימטר, זהו. אנחנו יודעים מי אתה, אוקיי? אז צריך קודם כל הודעה, צריך את
הענווה הזאת של ההודעה בזה שזה לא אני, לי יהורי ואני עשיתי מי. לא, יש כוח גדול יותר מעלינו שמכוון כאן את הדברים. וההבנה הזאת היא בעצם גלגל הצלה עבורנו. כי אחרת, אם אין כזה דבר שהוא כוח גדול שמעלינו שמכוון כל את כל הנביאים, אז זה הכל תלוי בי, זה פחד אלוהים, סליחה. אבל אם זה הכל תלוי בי, אני אפחד לזוז, כי אולי אני אעשה משהו לא בסדר ואז יקרה משהו לא טוב. אבל זה לא תלוי בי. לא אני מנהלת פה את הדברים, אז זה לא חשוב. זאת אומרת, זה חשוב, אבל זה לא אני זו שמחליטה אם זה יקרה ככה או ככה. כן, בן אדם יכול לעשות מה שהוא רוצה, מה שנקבע מלמעלה זה מה שיקרה. אז צריך להבין שיש משהו מעלינו, ולפעמים באים ואומרים, איך בן אדם שאנחנו מוגבל בשכל שלו, מוגבל כי אנחנו מוגבלים בתוך גולגולת, בן אדם מוגבל בגוף שלו, כן, אני לא יכולה לעוף, אני מוגבלת, איך משהו שהוא מוגבל יכול להודות בקיומו של משהו בלתי מוגבל? אנחנו לא יכולים הרי אפילו לתפוס את החוסר מוגבלות, כי אנחנו בעצמנו מוגבלים, אנחנו לא יכולים לתפוס משהו שהוא לא אנחנו. קשה מאוד להבין, בגלל זה כל הזמן מאנישים באלף בעלי חיים, הכלב מרגיש, הכלב מחייך, הכלב עצוב, הכלב... לא, הוא לא. הוא כלב. הוא לא. הוא רעב, עייף, שמח, ורוצה לטייל, זהו, הוא כלב. אי אפשר להעניש אותם באלף, הם לא בני אדם. אוקיי. אני אגיד לך מה הם מרגישים. כלב, האדם הראשון נתן לו את השם שלו. ולמה הוא קרא לו כלב? כי כולו לב. הכלב חש את האנרגיה שלנו. בגלל זה אפשר, את יכולה לדבר איתו גם בטורקית, הוא יבין מה את רוצה ממנו. נכון? למה? כי הוא חש את האנרגיה. אבל זה עדיין לא אומר שהוא מרגיש את מה שאת מרגישה. הוא מרגיש אותך. אבל זה לא אומר שהוא מרגיש את כל הרגשות האלה. אולי כן, אני לא יודעת, אין לי דרך לבדוק את זה. הוא מקשיב, כי הוא רוצה לרצות אותנו, זה הטבע שלו. אז הוא קשוב למה את רוצה. הוא קשוב למה שאת רוצה. אבל נשמה של הכלב הוא בסופו של דבר כלב, כי הכלב הכי מבין בעולם, אתה יוצאת החוצה והוא רואה חתול, הוא רץ אחריו, תקראי לו עוד מחר, הוא רץ. הכלבים זה לא רץ. אז הם היו אחריהם. הוא רק מסתכל עליהם. לעולם הם לא יעבדו. יכול להיות ש... רק מסתכל. אז התשובה היא לאיך אנחנו יכולים להבין או להאמין שיש משהו ש... הוא יותר גדול מאיתנו כשאנחנו בעצמנו מוגבלים, זה למשל לחשוב על זה שיש, היום אנחנו יודעים שיש צבעים שאנחנו לא רואים בעיניים שלנו. יש אולטרה אדום ואולטרה סגול. הם שם הצבעים, אבל אנחנו לא רואים אותם, אבל אנחנו יודעים שהם שם, כי צילמו לנו את זה בתנאי מעבדה והראו לנו בצורה שאנחנו יכולים לראות. אנחנו יודעים שיש צלילים שאנחנו לא מסוגלים לשמוע. כי אנחנו יודעים שיש משרקות שאנחנו שורקים בהם, אנחנו לא שומעים כלום, אבל הכלב בלולה, הוא שומע, אנחנו יודעים את זה. אנחנו יודעים בעזרת, בגלל מצלמות של, בגלל הטכנולוגיה, שלאדם יש הילה צבעונית של אנרגיה. אנחנו לא רואים את זה, אבל אנחנו יודעים שזה שם. אז אם יש כל כך הרבה דברים שהיום בגלל ההתקדמות של הטכנולוגיה והמדע יכולים להראות לנו בצורה שאנחנו יכולים לקלוט, דברים שבעין שלנו, באוזן שלנו אנחנו לא יכולים לראות לבד, אז בטוח שיש עוד כזה, כאלה דברים, מיליון אחוז. תחשבו על זה שאם אנחנו היינו מסוגלות לראות מה שיש בתוך המים, לא היינו שותים אותם. זה חסד גדול שאנחנו לא יכולות לראות את כל היצורים האלה, אבל יש... זה המוגבלות. ברוך השם שאנחנו מוגבלים. אבל אנחנו צריכים להבין שזה שאני לא רואה שיש משהו בתוך המים, זה לא אומר שאין. היום יש מיקרוסקופים שאני יכולה דרך המיקרוסקופ לראות שיש כאן חיים שלמים בתוך המים המינרליים האלה. אז באותו אופן אני לא יכולה לבוא ולהגיד, אני לא רואה
שאת הקדוש ברוך הוא, או אני לא מרגישה את הקדוש ברוך הוא, זה לא אומר כלום, כי יש עוד הרבה דברים שאת לא רואה ולא מרגישה, ואני יכולה להוכיח לך שהם שם. אז אם יש כאלה דברים, אז יש עוד כאלה דברים. רק לקבל את ה... להודות בפני עצמנו בעובדה הזאת הקיומית הזאת. כי זה חשוב, כי בלי זה לא נוכל להמשיך הלאה. כי זאת הנביטה. מפה אנחנו עוברות לצמיחה. מה זה הצמיחה? צמיחה זה תהליך שלוקח ימים, שבועות, שנים, אבל הוא תהליך עקבי שחוזר על עצמו כל הזמן, כדי להמשיך לצמוח. וזה בעיניי אמונה. כי אמונה זה מלשון אימון. אמונה זה דבר שצריך להתאמן עליו יום יום. יום יום צריך לעבוד על הדבר הזה. כמו שאנחנו צריכים לעבוד על קשר עם חברות שלנו, כמו שאנחנו צריכים לעבוד עם, על קשר עם הילדים שלנו, כמו שאנחנו צריכים לעבוד על קשר עם ההורים שלנו, עם בני משפחה שלנו, אחרת לא יהיה קשר אם לא נעבוד עליו, אם לא נשמר אותו בצורה עקבית. יש דברים על בסיס יומיומי, יש דברים על בסיס שבועי, חודשי, אבל אנחנו חייבות להשקיע בזה בצורה יומיומית. גם באמונה צריך להשקיע עבודה יומיומית. זה לא מגיע לבד, זה לא באוסמוזה עובר דרך האוויר, זה לא. זאת עבודה יומיומית כמו אימון, ממש כמו אימון, משהו להתאמן עליו כל יום. הרבי נחמן מברסלב כתב, כתוב, הוא אומר ככה, לעניין ההתחזקות לבא ליפול האדם בדעתו מחמת ריבוי הפגמים והקלקולים שקלקל על ידי מעשיו. הוא אומר, אבל מה הבן אדם שבא ומסתכל על עצמו ואומר, יו, מה זה כבר, אני קלקלתי לעצמי כל כך הרבה, עשיתי כל כך הרבה פושעים, פשעתי כל כך הרבה, יש לי כבר תיק, אנציקלופדיה במשטרה, ושום דבר טוב לא יוצא ממני. אין סיכוי שאני אי פעם יוכל להתיישר ולחזור למוטב ולתפקד בחברה כמו בן אדם רגיל. אין מצב. התייאש מעצמו. כל כך הרבה קלקלתי, אני כל כך פגום, אין מצב שזה יתוקן. אז הוא אומר, לעניין כאלה, לאנשים שמדברים ככה, הוא ענה ואמר, אם אתה מאמין שיכולים לקלקל, תאמין שיכולים לתקן. בן אדם לא נולד מקולקל, בן אדם, תינוק נולד מושלם, מושלם, יצור מושלם, ריח גן עדן, מושלם. משהו יתקלקל בדרך, אבל אם אתה מאמין שמשהו יתקלקל בדרך, תאמין שגם אפשר לתקן את זה. זה לא יכול להיות שמשהו יתקלקל ואי אפשר לתקן אותו. אין דבר שהוא לא בר תקנה, אין דבר. בן אדם עם עצמו, לא מדבר על אחרים, אני לא יכולה לתקן אחרים. אם בן אדם לא רוצה להתקן, אי אפשר. בן אדם, עוד הפעם התחלנו, חייב להיות רצון, חייב להיות רצון, חייבת להיות הודעה, הודעה בזה שאני מוגבלת ואני צריכה עזרה מאנשים אחרים, אני צריכה עזרה נפשית, אני צריכה עזרה רוחנית, אני צריכה עזרה גשמית שיעזרו לי, אני צריכה עזרה, אני לא לבד, יש משהו שהוא הרבה יותר גדול ממני, אוקיי? ואמונה, אמונה זה אימון יומיומי. כמו למשל, לקום כל בוקר ולהסתכל על עצמך בראי ולהגיד דווקא לך אני. בדיוק, דווקא אני אהיה שמחה היום. דווקא. דווקא. להתאמן על זה, זה לא פשוט. זה לא פשוט. כשהחיים מכבידים עלינו, אנחנו עצובים, אנחנו חולים, אנחנו בכאבים, אנחנו פגועים, אנחנו במערכת יחסים לא טובה, יש לנו בעיות עם הילדים. קשה לקום בבוקר בדילוגים ובנפש חפצה. זה קשה. את צריכים לעבוד על זה, זה לא מגיע לבד. את צריכים לעבוד על זה וזה עניין של אימון יומיומי, לצמוח. ותזכרו שכמו הלבנה, היכולת הזאת של השינוי תבועה בנו. יש לנו את הכוח לעשות את זה. וההבשלה שהגענו, השלב הרביעי, בעיניי זה הודיה. זה היכולת להגיד תודה. זה אחד הדברים הכי גדולים שיכולים להיות לבן אדם, היכולת להגיד תודה. להודות על הכל ולהבין שמה שלא יהיה, זה יהיה בסדר. שלושת המכות הראשונות שנעשו במצרים, שהטיל הקדוש ברוך הוא במצרים, היו מכת דם, צפרדע וכינים. לא משה רבנו היכה ביאור, ולא משה רבנו היכה על האדמה. מי שהיכה עם המטה היה אהרון, ולא משה. וכשאנחנו מבררים למה, אנחנו רואים
מכיוון שהיאור הציל את משה רבנו, והחול תמן את המצרי שהוא הרג, ועזר לו להחביא אותו. הכרת הטוב ולהגיד תודה על מישהו שעשה בשבילך משהו אי פעם, זה לתמיד. אין לזה פג תוקף. אין פג תוקף. מישהו עשה משהו טוב בשבילך, חייבת להיות הכרת הטוב, לתמיד, לפוראבר. גם אם המישהו הזה זה בעלך, שמעצבן לאללה לפעמים. כי הוא גם עושה הרבה טוב, וצריכים להכיר תודה על הטוב הזה, להתרכז בטוב הזה, לא ברע. כי מתרכזים ברע, החיים נהיים רעים מאוד. נהיים מאוד מרים החיים. צריכים להתרכז בטוב שיש לאנשים מסביבנו. גם אנחנו לא מושלמות, וגם אנחנו עושות טעויות, וגם אנחנו אומרות דברים, ומסתכלות עקום, ומעצבנות, ומדברות יותר מדי, ותשתקי כבר, יאללה, כמה את מדברת. למי התכוון? לי. כתוב במשנה במסכת ברכות, חייב אדם לברך על הרעה כשם שהוא מברך על הטובה. שנאמר, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. מה זה אומר? זה אומר שחייבים לברך על הרעה כמו שמברכים על הטובה, וזה הדבר הכי קשה בעולם שיש לבן אדם לעשות. נכון. איך אני יכולה להגיד תודה שלא עושים מה שאני רוצה? זה, לא קיבלתי מה שרציתי. רציתי להיות בלונדינית עם עיניים כחולות, לא יצא. לא יצא, מה אני אגיד תודה על זה שזה עיניים חומות? כן. וזה שיער חום? כן, כי יכולתי גם להיות קרחת, ויכולתי גם להיות עיוורת. השם ישמור. אבל יכולתי. אז אם אני לא אומרת כל יום תודה על זה, תודה על העיניים החומות האלה, ותודה על השיער החום הזה, אז אני... שעדיין צומח. האמת היא, הוא צומח כבר לבן, אבל נגיד. זה לא משנה, הוא צומח. אנחנו נצבע אותו. אז אם אנחנו לא יודעים להודות על מה... הרעיון זה להתמקד על הטוב. כי על הרע זה באמת לפעמים מאוד קשה להגיד תודה על רע. שזה באמת מאוד כואב ובאמת מאוד קשה. אבל כן אפשר להתמקד במקום זה בטוב, להתעלם ממנו רגע, ולנסות לראות מה בכל זאת יש טוב בחיים שלי. כי יש לנו נטייה נורא להתחבר לרע, אנחנו נורא מאוהבות בו, כאילו, מתמכרים לכאב, יש עניין. אז, אבל זה לוקח אותנו למקומות שמאוד קשה להשתנות מהם, מאוד קשה לסמוך שם. הדרך היחידה זה לנסות פשוט להתמקד במה שטוב ובמה שיש, ואם פעם תעשו עם עצמכם תרגיל, 5 דקות, ותשבו עם דף ועת, או במחשב אם בא לכם, ובסוף תעשו רשימה של כל הדברים שיש לכם להודות עליהם בחיים שלכם. אתם תראו שתוך 5 דקות אתם ממלאות דפים, כי זה כל כך הרבה דברים שאנחנו לוקחים כמובן מאליו. קמתי הבוקר, אני הולכת על הרגליים שלי, באמת, הגוף עובד כמו שצריך, ברוך השם, מה שנכנס, מה שיוצא, הכל עובד, כן? ברוך רופא כל בשר ומפליא לעשות. כל כך הרבה, יש לי בית, קמתי מהמיטה, אז יש לי מיטה, וגם יש עליה מצעים, ויש לי גג, והחימום עובד, וישן לידי מישהו שהוא נחמד לי, אני אוהבת אותו דווקא, אז גם על זה יש לי להודות. יש כל כך הרבה, ויושב לי אוטו בחנייה, ויש לי עליי פיג'אמה, ויש לי בגדים, כל כך הרבה יש לי על מה להגיד תודה, שום דבר לא מובן מאליו. אז אם שום דבר לא מובן מאליו, פתאום יש המון על מה להודות. והודיה זה מרכיב חשוב בצמיחה. חייבים להיות מכווננים שם. לפני סיום, דבר אחד אני רוצה. כשהקדוש ברוך הוא מעמיד אותנו בניסיונות, ומערים לנו קשיים בדרך, ושם לנו מכשולים ובורות וכל מיני דברים כאלה, החשיבה לא יכולה להיות פה, רוצים להעניש אותי. כן? יש כאן איזה כוח גדול שרוצה להעניש אותי ולעשות לי רע. ממש לא. זה אתגרים שמהם אפשר לצמוח. כי רק כשעוברים את האתגרים האלה, מגלים את הכוח שיש לנו, שלולא האתגר הזה, לא היינו יודעות שהוא קיים בנו בכלל. אז זה בעצם חסד גדול של הבורא לתת לנו את הניסיון הזה,
כדי שממנו נוכל לצמוח ולעלות למקום שאפילו לא היינו יכולות לחלום עליו קודם, מבחינת התפתחות האישית שלנו. פעם בא אל הרבי מלובביץ' בחלוקת דולרים, הגיע לרבי מלובביץ' איזה בחור ואמר לו, רבי, אני צריך ברכה כי אני יוצא עם גויה ואני מאוד אוהב אותה ורוצה להתחתן איתה. אז הרבי הסתכל עליו ואמר לו, אני מקנה בך. בחורי הבלה, מה אני מקנה בך? אז אמר לו, מה? אז הוא אמר, כן, כי הניסיון הזה שלך, למקום שאתה תגיע, אני בחיים לא יכול להגיע. הרבי מלובביץ' אמר לבחור הזה שרוצה להתחתן עם גויה, שאם הוא יעמוד בניסיון הזה, הוא מגיע למקום שהרבי מלובביץ' לא יכול להגיע אליו. האיש הענק הזה. אז הניסיונות האלה לא מגיעים סתם, הם מגיעים כדי לעזור לנו להגיע למקום מסוים שבלעדי הניסיון הזה לא יכולנו להגיע. הרב אליעזר פורטוגל מרומניה, שהיה פעם במאסר, ישב וחשב על, על התפילה שאנחנו אומרים בשחרית, ברוך שאמר, תפילה שאנחנו משבחים את הקדוש ברוך הוא, ברוך אומר ועושה, ברוך עושה בראשית, ברוך מרחם על הארץ, ברוך מרחם על הבריאות, ברוך משלם שכר טוב ליראיו, ברוך חי לעד וקיים לנצח, ברוך פודה ומציל. ופתאום בתוך כל התפילה הזאת עם השבחים הנפלאים האלה לקדוש ברוך הוא, אנחנו אומרים ברוך גוזר ומקיים. לא, סליחה, איך זה שהקדוש ברוך הוא גוזר עליי גזרות? איך אני משבחת אותו על זה, כמו שאני משבחת אותו על, על זה שהוא עושה בראשית? איך זה יכול להיות? איך זה עומד באותו מקום? והוא כותב בספר שלו שהוא שבר את הראש שלו על זה ימים רבים. אבל הוא היה במאסר, אז היה לו זמן לשבור את הראש על זה, ימים רבים. ואז הוא אמר, זה לא ברוך גוזר ומקיים. זה ברוך גוזר ומקים. זה מה שזה. אני נותן את הגזרות, אבל יחד איתם אני נותן את הכוח לקום. אבל זה צריך להיות רצון שם. לקום משם, כי כמו ילד קטן, ילדים קטנים מתחילים ללכת, הם נופלים. אם יש להם הורים מפנקים לא טובים, אז הם מסתכלים על האבא ולהם, עד שהם יבואו להרים אותם. הם לא ילמדו לקום, הם לא יחזקו את השרירים של הרגליים, הם לא ילמדו ללכת לבד, כי מישהו אחר מקים אותם. אבל כשתינוק נופל ואומרים לו, לא קרה כלום, תקום, אז הוא קם, חזק את הארבע ראשי שלו. בוא אליי, נתן לך נשיקה. כן, לא צריך. אני אומרת להם תמיד לתת נשיקה לרצפה, כי הרצפה קיבלה מכה. היא מסכנה הרצפה. שברת את זה. שברת את הרצפה. אז הקדוש ברוך הוא גוזר, אבל הקדוש ברוך הוא נותן יחד עם זה את הכוח לקום. אני השם אלוקיכם אשר רציתי אתכם מארץ מצרים, מהיות להם לעבדים, ואשבור מוטות עולכם, והולך אתכם קוממיות. נתתי לכם את הכוח לקום. נתתי לכם את הכוח לקום. נותן ניסיון וגם נותן את הכוח לעמוד בו. אני עוד אומרת, הודיה זה המפתח להכל, ואפשר גם להתחיל איתה, ולאו דווקא לפי הסדר, בניגוד לעץ. אנחנו יכולים גם הפוך, כי אומרים שאחרי המעשים נמשכים הלבבות, וגם שמתוך שלא לשמה מגיע לשמה. לא משנה מאיזה כיוון מתחילים, מאיזה כיוון עושים, אם משהו כדאי להתחיל, והודיה זה אחת התרופות הנפלאות שיש. המילים לניגון שאנחנו הולכות לשמוע הערב, לקוחות מתוך תפילת נשמת כל חי, ואת התפילה הזאת היא מקובל לחשוב שיצחק ורבקה חיברו, כשהם עמדו זה בפינת החדר הזה וזו בפינת החדר ההוא והתפללו לפרי בטן. יש בתוך התפילה מקום שממש רואים את האותיות של יצחק ורבקה בפנים. הוכחה נוספת זה שמוצאים בפסוק ויעתר יצחק לאדוני לנוכח אשתו. לנוכח, נוכח זה אותיות ראשי תוות נשמת כל חי, אז גם לפי זה אומרים. ולניגון הזה, הניגון הזה זה ניגון של הרב אפרים וקסמן מקהילת בוטן רוז' בפלורידה. היה להם שם איזה שבת קירוב, ובמלווה מלכה הוא התחיל לשיר וכולם מצטרפים אליו. זה וידאו כזה חובבני, זה לא דיסק. המילים של השיר זה אין אנחנו מספיקים, אין אנחנו מספיקים להודות לך.
אוקיי? זה גם באנגלית, הם גם שרים באנגלית. אבל אני רוצה להקריא לכם את התפילה הזאת. זו תפילה שאומרים אותה בדרך כלל בשבת. כרגע אני אגמור בלי הברכה של סיום התפילה הזאת. וזו תפילה של הודיה שאין כמוה. שפשוט תקשיבו למילים כמה הן יפות. נשמת כל חי תברך את שמך אדוני אלוהינו, ורוח כל בשר תפאר ותרומם זכרך מלכנו תמיד. מן העולם ועד העולם אתה אל, ומבלעדיך אין לנו מלך גואל ומשה, הפודה ומצל ועונה ומרחם בכל עת צרה וצוקה, אין לנו מלך עוזר וסומך, אלא אתה. אלוהי הראשונים והאחרונים, אלוה כל בריאות, אדון כל דולדות, המעולל בכל התשבחות, המנהג עולמו בחסד ובירותיו ברחמים. ואדוני אלוהים אמת, לא ינום ולא ישן, המאור הראשונים והמקיץ נרדמים, מחיי מתים ורופא חולים. פוקח עיוורים וזוקף כפופים, המסיח אילמים ומפענח נעלמים, ולך לבדך אנחנו מודים. ואילו פינו מלא שירה קיים, ולשוננו רינה כהמון גלב, ושפתותינו שבח כמרחבי רקיע, ועינינו מאירות כשמש וכירח, וידינו פרוסות כנשרי שמיים, ורגלינו קלות כאיילות. אין אנחנו מספיקים להודות לך, אדוני אלוהינו, ולברך את שמך מלכנו, על אחת מאלף, אלפי אלפים, ורוב ריבי רבבות פעמים, הטובות, ניסים ונפלאות, שעשית עמנו ועם אבותינו. מלפנים ממצרים גאלתנו, אדוני אלוהינו, מבית עבדים בדיתנו, ברעב זנתנו, ובשבה קלקלתנו, מחרב הצלתנו, מדבר מילתתנו, ומחולאים רעים ורבים דיליתנו. עדנה עזרונו רחמך ולא עזבונו חסדיך. על כן איברים שפילגת בנו, ורוח ונשמה שנפחת באפנו, ולשון אשר שמת בפינו, הן הם יודו ויברכו וישבחו ויפארו את שמך מלכנו תמיד. כי כל פה לך יודע, וכל לשון לך תשבח, וכל עין לך תצפה, וכל ברך לך תכרע, וכל קומה לפניך תשתחווה, והלבבות יראוך, והקרב והכליות יזמרו לשמך, כדבר שנאמר, קהל עצמותי תאמרנה, אדוני מכמוך המציל אני מחזק ממנו ואני ואביון מגוזלו. שוועת עניים אתה תשמע, צעקת הדל תקשיב ותושיע, וכתוב רננו צדיקים באדוני, לישרים נאווה תהילה. בפי ישרים תתרומם, ובסבתי צדיקים תתברך, ובלשון חסידים תתקדש, ובקרב קדושים תתהלל, במקהלות רבבות עמך בית ישראל, שכן חובת כל היצורים לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו. להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר ולנצח על כל דברי שיריות ותשבחות דוד בן ישי, עבדך משיחך. ובכן, השתבח שמך לעד מלכנו, האלם המלך הגדול והקדוש בשמיים ובארץ, כי לך נאה אדוני אלוהינו ולאבותינו לעולם ועד, שיר ושבחה, הלל וזמרה, עוז וממשלה, נצח, גדולה, גבורה, תהילה ותפארת, קדושה ומלכות, ברכות והודעות לשמך הגדול והקדוש. ומעולם ועד עולם אתה אל. ברוך אתה, מלך גדול ומעולל בתשבחות. אל ההודעות, אדון הנפלאות, בורא כל הנשמות, ריבון כל המעשים, הבוחר בשירי זמרה, מלך אל חי העולמים, אמן. תשימו לב, אם שמתם לב, התפילה הזאת זה תפילה לרפואה, זה תפילה לגוף. כל האיברים שלנו מוזכרים בה. יש בה... יש סגולות עצומות לתפילה הזאת, אנחנו לא נכנס אליהם היום, אבל רק רציתי להקריא לכם מאיפה נלקחו המילים של הניגון הזה, ואנחנו נאחל כמובן שלנו חודש נהדר, חודש באמת שיהיו בשורות טובות לכולנו, בכל מה שזה, אנחנו כל אחד ואחת זקוקה, ואני, רגע, נחפש את, את השיר, כן? שנייה, אחת. לא, לזה התכוונו. אני חשבתי היה. לא, אבל זה לא... אבל זה לא... טלי, יש לך וייפה? הנה זה מגיע. אוקיי, הנה זה מגיע. אוקיי, תקשיבו. זה מתחיל
אומר